אני אעשה את זה בקיצור. גם אתם רואים, אין לי נייר, אז זה במה שיהיה בקיצור. פשוט לפני כמה חודשים החזרתי משימה וביקשתי משני, אז עוד שני שלחה לי חומר, שהייתי רוצה פעם אחת להתנסות ביצירה שלמה, להקליד יצירה מההתחלה ועד הסוף, לראות איך אני עומדת בזה. היא אמרה, אין בעיה, יש לי אבל דבר אחד שאני יכולה לשלוח לך, מקבט, מקבט, בתרגום צ'רניחובסקי. זה, איך אומרים? שני טון על הראש, ככה. בניקוד, בניקוד מלא, ואני בניקוד. חבל, אבל מה כן, אני את בית ספר תיכון סיימתי בלי שייקספיר. היה מגמה אנגלית, אמריקאית, מודרנית, ואני סיימתי בלי טראומת שייקספיר. אז אמרתי, אוקיי, עכשיו בואו נראה אותך מתמודדת עם שייקספיר, אמנם בעברית, אבל ניקוד מלא, ולקח זמן, וכל משפט קוראים פעמיים, ולפעמים גם שלוש פעמים, ואני חושבת שבערך מיליון דגשים אני הכנסתי בהדפסה הזו, זה לא יאומן איזה אותיות מקבלות דגש, לא ידעתי. תאמינו לי, איך מבטאים למד עם דגש, אבל שיהיה. הכנסתי. וזהו, ויש מקבט. ואני יכולה להגיד, בניגוד להרבה אחרים, שאני את שייקספיר, את מקבט קראתי. בזכות בן יהודה. זהו.